ראיתם פעם מישהו שמעלה סרטון לפייסבוק ולא רוצה לעלות סרטון לפייסבוק? אז קבלו. הנה, כזה. אני 3 שנים בקום איתי. פעם לא הקשבתי לאף אחד. אני ידעתי הכל, אני יודעת מה נכון, אני יודעת איך זה צריך להיראות, אני יודעת מה צריך להגיד, אני יודעת מה אסור להגיד. המיזם הזה של קום איתי לימד אותי המון דברים אחרת. כל מה שלא רציתי אני עושה, כל מה שחשבתי שאני לא רוצה אני עושה, כל מה שחשבתי לעצמי שאני יודעת הכי טוב. גיליתי שבחלק מהפעמים אני לא ממש יודעת, ולפעמים אני ממש יודעת בדיוק ההפך מטוב. ועכשיו אני פה אחרי ש3 שנים אחורה, כשאלמה אמרה אנחנו נעלה על במה ונופיע מול 500 נשים, אמרתי אני לא עולה, אני לא מופיעה, אני לא עומדת על במה ואני לא מספרת את הסיפור שלי, כי הסיפור שלי הוא שלי והוא אישי והוא אינטימי ואני לא גאה בו ואני לא רוצה לדבר עליו וזה מביך אותי. ועליתי. ולא רק שעליתי, אז אנחנו 6 ועליתי ראשונה מבין 6 ואני ממשיכה לעלות ראשונה מבין 6. אני עוד בהלם שאני עושה את זה. כל פעם מחדש אני מתרגשת ולחוצה ועומדת לדמוע בדיוק כאילו זה המופע הראשון. וגם עכשיו אלמה אמרה שעושים סרטון ואני עושה מה שאלמה אומרת, לא כי הפסקתי לדעת מה טוב בשבילי, אלא ככל שעובר הזמן אני קולטת שכשאני מרפה ומשחררת ולא אומרת מה נכון בעיניי, אלא מקשיבה לקצת מה נכון בעיני אחרים, אני מוכנה לנסות. תפסיקו לספר לעצמכם סיפורים. ואם אתם קולטים על עצמכם, קחו רגע, תנהלו שיחה אמיתית עם עצמכם. אם אתם מגלים שאתם לא במקום הנכון, שאתם לא עושים מה שבא לכם, שאתם יותר מדי דופקים חשבון, תתחילו בלבוא למופע, תתקשרו איתנו, אתם תקבלו מזה המון כוח. אני יודעת שעבורי יש המון כוח בזה יש לי גב של עוד 5 חוץ ממני שנותנות לי כוח באמת ברמה יומית. תבואו, אנחנו ניתן לכם את אותו כוח. אנחנו לא שומרות אותה לעצמנו, זה ממש לא המטרה. המטרה היא כמה שיותר להפיץ את הבשורה, כמה שיותר להגיד מגיע לי, אני לוקחת. פשוט בואו.